שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו רוצים לעשות reverse HTTP של מטר פריטר דרך התור מתוך Windows 11 שלנו. זאת אומרת שהקורבן נפתח reverse של מטר פריטר דרך הרשת האפלה, דרך התור. זה הולך להיות קצת טריקי, אז תהיו מרוכזים. קודם כל בואו נלך לקלי ונכין את הכל לקבלת קונקשן מהקורבן. אני מתחיל מזה שאני נכנס לקובץ ההגדרות של תור, תור C, ורואה כאן שיש לי שני hidden services, שני אתרי אינטרנט שפועלים בדארקנט, אחד בפורט 8662 והפורט הזה מגולגל ל-999. יש גם עוד סרוויס נוסף בפורט 81 שמגולגל ל-81 המקומי, ו-777 בחוץ שמגולגל ל-666 המקומי. סתם אני מראה לכם איך אפשר להחזיק כמה אתרי אינטרנט, כמה hidden services שונים באותו המחשב. אני הולך להשתמש בזה, פורט 8662 חיצוני שמתגלגל בסוף לפורט הפנימי 999, פורט פורוורד כזה. זה כמו לפתוח פורט בראוטר בבית. בואו נעשה ריסטארט לסרוויס, נבדוק את השם של האתר שלנו בדארקנט. השם הזה מחובר לפאבליקי, כל עוד אני לא אחליף פאבליקי השם הזה יישאר קבוע. אני לוקח את השם הזה ומעתיק אותו הצידה כי אנחנו נצטרך להתחבר אליו. הנה אני שם אותו פה בצד, ועכשיו ניצור פיילוד, פיילוד שיתחבר אלינו דרך הדארקנט בפורט 8662, ואחרי זה נכין ליסנר שיתפוס את זה. אבל הליסנר צריך לתפוס בפורט הפנימי. שימו לב, זה פורט חיצוני 8662 ופורט הפנימי היה 999. בואו ננסה להכין את הפיילוד שלנו. MSFNUM פיילוד לווינדוס X64 מטר פריטר רברס HTTP תתחבר לכתובת כזאת וכזאת בפורט כזה וכזה. הכל נשמע נהדר, אבל זה לא עובד. למה זה לא עובד? יש לנו פה בעיה עם השם הזה. הוא לא מוכן לעבוד עם שמות שאין לו ריזולווינג. בקיצור, הבעיה שהשם הזה צריך קודם להיכנס לתוך הפרוקסי של תור, ורק אחרי זה לעבור ריזולווינג. והאמת, לא מצאתי איך עושים את זה במטאספלויט. יש כל מיני אופציות של פרוקסי, אבל תמיד הייתה אותה בעיה, שהריזולווינג של השם הוא עושה לפני הכניסה לתוך הטאנל, לתוך הפרוקסי. אז איך עוקפים את הבעיה הזאת? מאוד פשוט, נעשה טאנל עם אפליקציה אחרת, נניח SSH. בואו נוסיף עוד פורט לסרוויס של תור, פורט שיביא אותי ל-SSH במכונה. אז אני מוסיף כאן שורה שפורט 8663 בתוך הדארקנט יוביל לפורט 22 במכונה המקומית. נהדר, שומר את זה, עושה ריסטארט לסרוויס, מפעיל גם SSH. למעשה אני אפנה במחשב של הקורבן לפורט מסוים, ו-SSH יעשה לי טאנל דרך התור לתוך המחשב של התוקף. ובמחשב של התוקף, בפורט מסוים, שתכף נבחר אותו, יחכה לנו מטאספלויט. למעשה אני משתמש ב-SSH כדי למפות פורט לפורט דרך התור. טוב, בואו נבדוק שאכן SSH עובד לנו, ואני רואה ש-SSHD, הסרוויס שלו, מאזין בפורט 22. מצוין. דבר אחרון שנשאר לנו לעשות, זה לפתוח מאזין של מטאספלויט בפורט נניח 444, שלפורט הזה בדיוק SSH יביא לנו את הקורבן. אז אני אומר למטאספלויט להאזין ב-127.0.0.1 בפורט 444, ואם מישהו מתחבר, לא ישר לצאת מההאזנה, להמשיך להאזין לעוד קורבנות. למעשה אני מקים מרכז שליטה על הרבה קורבנות דרך התור. ככה אי אפשר לעלות עליי, כי רשת האפלה מסתירה את ה-IP גם של התוקף וגם גם של הקורבן. אז אי אפשר למצוא קצוות, אי אפשר לעלות על IP של התוקף, כי הכל עובר דרך הדארקנט. בואו נעשה ג'ובס, נראה שיש לנו מאזין פה ב-127.0.0.1 פורט 444, והוא מחכה למטר פריטר רברס HTTP, וכרגע אין לי אף סשן. בואו נפתח טאב נוסף, טאב חדש, כי הטאב הזה יהיה לטובת MSF Listener, אני אקרא לו פשוט MSF, Metasploit Framework, ובטאב השני נכין עכשיו פיילוד זדוני. גם את הפיילוד הזדוני הזה אנחנו שולחים ל-127.0.0.1 במחשב של הקורבן לפורט 444,
444. ומה שיקשר את המקורבן לתוקף זה יהיה SSH. וה-SSH יעבור דרך התור. אז אני יוצר פיילוד בצורה די רגילה. לווינדוס 64 ביט, מטרפריטר סלש רוורס HTTP, IP המקומי, פורט 444, הכל מאוד מאוד פשוט, רגיל, אנחנו מייצרים את האקזה שנשלח לקורבן. יכול להיות שנשלח את זה להרבה קורבנות. בואו נעביר את זה עכשיו לקורבן שלנו, נפעיל שרת ווב, רק אני צריך לבדוק מה ה-IP שלי פה. בואו נפתח עוד טאב, נכתוב IP address, נראה שאני 122.133, ונלך למחשב של הקורבן, להעביר את הפיילוד. בואו עכשיו בתיקייה הזאת של תור נלחץ רייט